איך אתם יכולים לעזור לתושבי הדרום ולאנשי כוחות הביטחון? איך אפשר להבטיח שכסף שאתם תורמים מגיע בדיוק למי שצריך מתי שצריך? בדיוק לשם כך הקימו קשת 12 ועמותת עיגול לטובה את מוקד תרומות 12. כל שקל שתתרמו יחולק על ידי עמותת עיגול לטובה, לעמותות רשומות ומפוקחות שדואגות בדיוק למי שצריך ברגע זה. מוקד תרומות 12. פשוט לתרום. עכשיו.